במצרים 17 שנה, ויהי ימי יעקב שני חייו 7 שנים ו-40 ומעד שנה. כשיעקב אבינו ירד למצרים, אז פרעו שאל אותו, כמה ימי שני חייך? אז הוא אמר לו שהוא בן 130. ואחרי שהוא חי 130 שנה, ירד למצרים, היה בן 130, במצרים חי 17 שנה. כתוב, יחי יעקב ארץ מצרים 17 שנה. הגמרא אומרת, שופרד יעקב אבינו כשופרד האדם הראשון. היופי של יעקב אבינו כמו היופי של אדם הראשון. מה, לא, דיברנו על זה ביום ראשון בתחילת השבוע, מה היופי, אבל יש עוד. אדם הראשון, כתוב, רש"י מביא בפרשת בראשית, אחרי שהאדם הראשון חטא, כתוב שהאדם הראשון פרש מאשתו 130 שנה. לא רוצה להפעל על הזון של החיפושים, אבל ככה רש"י מביא, זה ידוע, שהאדם הראשון פרש מאשתו 130 שנה. באותה 130 שנה, אז השם ישמור, אז נולדו כל מיני מזיקים. זאת אומרת, הוא לא חי עם אשתו, ילדים לא נולדו. מה שכן נולד בזמן הזה זה בר מינן, מזיקים והשם ישמור. והיה צריך לבוא, אחרי 130 שנה, אז הוא חזר ולקח את אשתו שוב פעם. את ה-130 שנה האלו, את ה-130 שנה האלו, שאדם הראשון, שהיה קלקול בזמנים האלו, יעקב אבינו תיקן. וזה שיעקב אבינו, אנחנו אומרים, שופרד יעקב אבינו כשופרד האדם הראשון, שהיופי הוא כמו היופי של אדם הראשון, זאת אומרת שהתיקון של יעקב אבינו היה מקביל, רק הוא במעלה שלו יכל לתקן את החטא של אדם הראשון שהוא יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא. ולכן יעקב אבינו כתוב על, על ראובן, ראובן בכור יתה כוחי וראשית אוני, יעקב אבינו מתתו שלמה, יעקב אבינו היה שלם בשיא השלמות, תכלית השלמות זה יעקב אבינו. כן, כוחי וראשית אוני, זה מה שבפרשה שלנו גם. ראובן, בכורי אתה. 84. עכשיו, כשפרעה ראה את יעקב, אז שואל אותו, בן כמה אתה? אמר לו, בן 130. זאת אומרת שאז הוא השליב את ה-130 כנגד ה-130 שהוא היה צריך לתקן, אדם הראשון. ויחי יעקב, טוב, כל ה-130 שנה האלו היו חתיכת איסורים אחת גדולים. והתורה העריכה בכל החיים, בכל שנותיו של יעקב אבינו, התורה פירשה הרבה מהמנות הסבל שהיו לו. אבל אחרי ה-130 שנה האלו, התיקון הזה, אז ויחי יעקב 17 שנה. טוב, אחרי ה-130 נשאר לו עוד 17 שנה, בסך הכולל זה היה 147. תוספות מביאים, תוספות בגמרא במסכת פסחים בדף קי"ז מביאים שיש 147 מזמורי תהילים. כמה מזמורי תהילים יש? 150. תוספות אומרים 147 כנגד שנותיו של יעקב אבינו. דוד המלך הוא גם כן רגל רביעי במרכבה, והוא קיבל 70 שנה מהאדם הראשון, והוא כתב את ספר תהילים, ודוד ויעקב כנראה ששניהם היו צריכים להשלים, לעשות איזה תיקון, אני לא מאמין בזה, אבל להשלים, לעשות איזה משהו שהוא מקביל, לתקן במשהו מסוים את מה שהיה הפגם של חטא אדם הראשון. טוב, ככה רמז שרמזו המפרשים כאן. פירוש נוסף, ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה, ויהי ימי יעקב שני חייו 7 שנים. מעניין, אתה רואה שבהתחלה 17 שנה, אחר כך ויהי ימי יעקב 7 שנים ו-40 ומעט שנה. אז השבע הוא שנים, זה בלשון רבים. שני חייו זה בלשון רבים. ימי ויהי ימי יעקב שני חייו 7 שנים, אומרים בדרך רמז, כשיש לבן אדם זמנים שטוב לו, כשהוא מרגיש טוב, אז זה נגמר מאוד מהר. ככה ידוע בעולם, אומרים שהדברים הטובים נגמרים מהר. אבל כשבן אדם סובל, אז הסבל כל דקה נדמת לו כשעה, וכל שנייה נדמת לו כאוף עד שזה עובר. ואם הוא רק היה יכול, היה נכנס לתוך מחוגי השעון ומזיז אותם קצת, ונו תלך קצת, והיה מסדר לעצמו כמו יעקב, הנה הוא קיבה השמש, מכבה את השמש, תבוא השמש לפני עונתה, כי הוא סובל. בן אדם שסובל, אז הוא רוצה לזרז יותר את הזמן.
שכל שעה נדמת לו כנצח, אבל אדם שיש לו זמנים טובים, איך זה עבר כזה, מה איך זה עבר? יעקב, מתי היה הזמן שחי הכי טוב, שהיה לו את הימים של המרגוע והנחת? היה במצרים. ויחי יעקב בארץ מצרים, 17, כל ה-17, זה כמו שנה עבר לו. 17, אבל זה מהר מאוד, מה זה טק? נגמר, עבר מהר. אבל כל ימי יעקב, כל השנים שהוא סבל, ימי יעקב, הימים, זה כמו שני חייו. כל יום זה כמו שנה אצלו, כי הוא סבל הרבה. אומרים בדרך רמז, כתוב, כי כל ימינו פנו בעברתך, כילינו שנינו כמו הגה. כי כל ימינו, אז פשט הפסוק, כי כל ימינו פנו בעברתך, עברתך זה מלשון כעס. כי כל ימינו פנו בעברתך, כילינו שנינו כמו הגה, ההגה, הדיבור, שזה נגמר מהר. אז מיד שואלים, רגע, אבל אמרת שכשזה דבר שהוא, שאדם סובל, אז אם אדם סובל, אז כל שעה נתמת לו כנצח. אז אם כל ימינו פנו בעברתך, אם כל הזמן היינו פה בכעס וסבלנו, אז איך כילינו שנינו כמו הגה? איך זה נגמר כל כך מהר? הפוך, אז כילינו שנינו, השנים שלנו נדמו לנו פה כמו, לא יודע מה, כל שנה כמו שמיטה. אומרים, כי כל ימינו פנו בעברתך. עברתך זה מלשון בעבר שלך, כמו אברהם העברי, הוא מעבר אחד וכל העולם בעבר השני. אנחנו כאילו נמצאים בעבר של הקדוש ברוך הוא. ריבונו של עולם, אנחנו בעברתך, אנחנו איתך בקואליציה, בעברתך. לא עברה מלשון כעס, אלא בעברתך אנחנו מרגישים שאנחנו איתך, בצילו חימדתי וישבתי. אז גם אם יהיה כביחס וחס ושלום, גם אם יהיה כעס, אבל אם אני איתך, אם אני יודע שהכל ממך, בשבילי זה הכי טוב שיש, אז כילינו שנינו כמו הגה. זה המצב הכי טוב שיכול להיות. זה לא משנה לי שיש כעס, כי אני יודע שאני תמיד נמצא איתך. אני יושב לימינו של הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא מכוון כל דבר. טוב, זה מעלה שאדם צריך לדעת. כל מאיתו. אנחנו נמצאים. ממש במוצאי שבת הזה מתחיל כבר ימי השובבים. יש לנו 6 שבועות. כמו 6 ערי מקלט, 42 ימים, עוד 42 ערי מקלט גם כן. 6 ערי מקלט ו-42 זה, תמיד מדברים על השבבים בפרשת שמות, אחרי שכבר שבוע כבר אחרינו. אבל עכשיו החכם עיניו בראשו, זה ימים גדולים. אשרי האדם שזוכה לתפוס את הימים האלו, זה כי לב יודע אמרת נפשו, קשה לדבר, כי לו יחיה גבר שנין אלפין, גם אם אדם יחיה 1,000 שנה, אז הלוואי ויצליח לתקן את המעוות ולתקן את מה שצריך, אבל לפחות כל אדם יתפוס במה שהוא כן יכול, אז אדם ייזהר ויעשה מה לשמור את עצמו, כמו שרשי מביא כאן, למה פרשה זו סתומה? לפי שכיוון שנפטר יעקב אבינו נסתמו עיניהם וליבם של ישראל מצרת השעבוד. אז החתם סופר מביא שכל זמן שיעקב אבינו היה, יעקב זה היה עמוד התורה, זה היה עמוד האש שהלך לפני המחנה. כשראו את יעקב אבינו, אז לא היה, גם מצרים הייתה ערוות הארץ, הייתה טומאה מלאה בגילולים, מלאה בשם משמור, אבל יעקב אבינו פה. כל זמן שיעקב פה, אז האור של יעקב היה דוחה את כל החושך. אבל הוא אומר שכיוון שנפטר יעקב, אז נסתמו עיניהם וליבם. עיניהם וליבם, הוא אומר, אז יש כבר עין רואה ולב חומד. הוא אומר שכשיש עין רואה ולב חומד, אם נסתמו עיניהם וליבם, זהו, אין עין ולב, אז כבר מתחיל צרת השעבוד. הוא אומר, העין והלב זה לא סתם נסתמו עיניהם וליבם מצרת השעבוד. זה עין ולב של עין רואה ולב חומד. אם אין את יעקב אבינו עמוד התורה, אין לך מישהו שהוא עמוד הענן, עמוד האש שילך לך ויגרש לך את כל החושך, את כל הטומאה הזאת, אז יש השם ישמור, כשיש השם ישמור, אז כבר מתחיל צרת השעבוד. אז הנה, הימים האלו ימים גדולים מאוד. יש כמה דברים שאדם יכול לקחת על עצמו, וזה דברים שהם מאוד חשובים, שאדם יתפוס אותם, אבל בפרט מן הפרט, זה קריאת שמע שעל המיטה. הגמרא אומרת,
שקריאת שמע שעל המיטה ייפול מצידך אלף ורבבה ממיניך. הגמרא אומרת שמי שזהיר במצוות קריאת שמע כאילו אוחז חרב של פיפיות בידו, והוא הורג את המזיקים, גם המזיקים השם ישמור. בספרים הקדושים כתוב שכל הצרות והאיסורים של האדם זה נברא מהעוונות שהוא עשה, זה ממנו, זה כאילו הוא היצרן, קוד יצרן זה אתה, אין לך טענות, אל תביא טענות ובטענות לאף אחד. וקריאת שמע שעל המיטה כל השנה, לא רק בימים האלו של השבבים. אז הכוח של הקריאת שמע שעל המיטה שהוא מכניע אותם, הוא יכול להרוג הרבה מהיצורים האלו. אבל בפרט בימי השבבים, שאדם ייזהר במצוות קריאת שמע שעל המיטה, לקרוא קריאת שמע לא כשהוא שלושת רבעי רדום או 95% בחלום התשיעי, לקרוא את זה עוד, הוא לא חייב לישון, לקרוא את זה דווקא כשהוא כבר הלך להתנמנם, יקרא את זה חצי שעה לפני שהוא הולך לישון, רבע שעה לפני שהוא עדיין ערני, קרא לאט, בנחת, עם הפסוקים שמובאים, והכוח של הקריאת שמע גדול מאוד. יקרא הכל? יקרא, יכול לקרוא את כל הפסוקים, כן. אם בימים האלו חצות מוקדם, אז חצות זה ב-11-20-12 זה כבר חצות, אם אדם נמצא באירוע, אז הוא נמצא, נשאר ער, מגיע לבית ב-12:30, תמיד יזהר לקרוא קריאת שמע לפני חצות. ישים לב, עכשיו חצות, 11:15, עוד מעט חצות, עוד חצי שעה, עוד 20 דקות חצות, ילך לצד לאיזה מקום, יקרא קריאת שמע, בכוונה, בנחת. באירוע? אה? אחד מכן אפשר להמשיך באירוע. ואחר כך המשיך לעשות באירוע. לא יברך ברכת המפיל שמה, לא יברך ברכת המפיל, כי הוא עדיין נשאר עייר. אבל קריאת שמע, שהזמן שלה הוא קודם חצות, אז יברך את הקריאת שמע יגיד לפני חצות, כמו ליל שבועות וכמו ליל הושענא רבה. את הדברים האלו יגיד לפני כן. זה קריאת שמע, דבר ראשון. דבר שני, שאדם ייזהר בברכות הנהנים, בברכות, שאדם לא יזרוק את הברכות ככה. אדם יברך כל ברכה, ברכה. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אם אדם יגיד טוב, צריך להתחזק, אמת וצדק צריך להתחזק, אבל מה להתחזק? עוד חודש וחצי אני אחשוב על מה להתחזק, עבור הזמן והוא עבר, יעביר לעצמו את כל ימי השבבים. אדם יתפוס לעצמו דבר אחד, שני דברים, לפחות בדבר הזה תדע, אני תופס לעצמי קריאת שמע שעל המיטה פרויקט, תופס לעצמי ברכות הנהנים פרויקט, וזה דבר שהקרן קיימת לו לעולם הבא. אנחנו, אין לנו מושגים מה השכר ומה האדם יכול לפעול במעשים שלו. כן, כתוב, יששכר חמור גרם. רבנו האלשיך הקדוש אומר, יששכר זה יש שכר. ואתה יודע למה יש שכר? החמור גורם, החמור זה החומריות. הגוף, יש לו הרי הרבה רצונות, יש לו תאוות, יש לו תשוקות. ואדם מכניע את הרצונות שלו. אדם לא נותן לגוף שלו להתפרק ולעשות מה שהוא רוצה, אז החומריות שלך, שאתה מתגבר עליה, זה גורם לך שיש שכר. אבל יששכר, יש שם שתי סינים. וקוראים רק סין אחת. למה? כי השכר הוא נעלם, השכר הוא למעלה. לא יחפש פה שכר. שכר? יש שכר. אבל שכר בעלם. חכה למעלה, תקבל שם שכר גדול מאוד. חכמים דפתאי, זכר צדיק לברכה, היה לומד עם חכם אברהם עדס. חכם אברהם עדס היה מוחזק כבעל רוח הקודש. אני סיפרתי עליו כאן, שכשחכמים דפתאי, זכר צדיק לברכה, עלה לארץ, לארץ ישראל, אז חכם אברהם עדס בא לקראתו, ואז הוא אמר לו, חכם אברהם עדס היה בירושלים, הוא עלה מארם צובה, עלה מחלב, סוריה, וכשהוא עלה, אז שאל אותו התלמיד שלו, הרב לאיפה נלך? אמר לו, נלך, אנחנו נלך קודם לכיוון מירון. אמר לו, הרב יודע איפה זה מירון? רוכבים על החמור, לא היה שם לו GPS ולא בטיח, איך הרב ידע? אמר לו, אל תדאג, אנחנו נלך, נראה. הגיעו רחוק, אמר לו, הרב, הנה, אתה רואה את ההר ההוא? שם. אמר לו, איך הרב יודע? אמר לו, אני רואה ענן קשור על ההר. אני יודע, זה שם הזה. היה איש מופת, היה איש אלוקים. כשהבן איש חי נפטר, הוא היה פה בירושלים. אף אחד לא ידע שהבן איש חי נפטר. הוא בא בבוקר לחכמים ואמר להם, אתם יודעים על רבנו יוסף חיים בבגדד, מה שלמה? אמרו לו לא. אז הוא שתק. מאוחר יותר, אז הגיעה הידיעה שהוא נפטר. אמר להם, אני כבר חלמתי בלילה שהוא נפטר. חלמתי שהם מביאים את המיטה שלו פה לארץ ישראל. רק לא רציתי להגיד לכם שהוא נפטר, כי מוציא דיבה וכסיל. לא רוצה להגיד שהוא נפטר. אבל תדעו, אני כבר שמעתי על זה מאתמול. כשהגיע חכמי דפתיה לארץ ישראל,
יצא לקראתו חכם אברהם עדס. אמר לו, כבודו, חיבר פירוש על הידרה, יין הרקח, על הידרה זוטה, הידרה רבה והידרה זוטה. חמיד אפתיה חיבר פירוש בגיל 25, פירוש עמוק, גם על הידרה זוטה וגם על הידרה רבה. זה קטעים בזוהר. הידרה רבה בפרשת נשא, בזוהר בפרשת נשא, הידרה זוטה בפרשת האזינו. אז אמר לו, כבודו, עשה פירוש על הידרות, למה אתה לא מוציא את זה? אז אמר לו, עכשיו חכמי דפתיה אמר, אני לא גיליתי לשום אדם בעולם שחיברתי פירוש על הידרות. רק אבא שלי בעיראק ידע מזה, והוא כבר נפטר. אז איך הוא יודע החכם הזה? אז הוא אומר לו, מאיפה הרב יודע שאני עשיתי? הוא אומר לו, מה זה משנה איפה אני יודע? אבל למה אתה לא מוציא את זה? אמר לו, לא, אני קודם כל רוצה לדעת מאיפה אתה יודע. אמר לו, רבי שמעון בר יוחאי בא אליי בחלום, ואמר לי, יעלה לפה חכם מעיראק, והוא חיבר פירוש על הידרות, תגיד לו למה הוא לא מוציא, ותבדוק אם הוא צריך עזרה בהדפסה, תעזור לו שידפיס את הפירוש. אז חכמי דפתיה, הוא בעצמו סיפר את זה, והוא אמר, אני כאילו קיבלתי הסכמה מרבי שמעון בר יוחאי על הפירוש. אמר לו, תלך תגיד לו שיוציא את זה. היו לומדים חברותה, והם עשו הסכם ביניהם. מי שיפטר ראשון מהעולם, יבוא לחבר שלו, יגיד לו, כמה מחשבים אותנו שם למעלה בשמיים? חכמי דפתיה וחכם אברהם עדס. אמרו, מי שיפטר ראשון למעלה, מי שיעלה ראשון, יבוא לחברו בחלום. טוב, עשו תקיעת כף, סיכמו ביניהם, לימים חכם אברהם עדס נפטר. הוא נפטר ראשון. כל גדולי ירושלים יצאו להלוויה שלו. ליוו אותו, כבוד גדול עשו לו בפטירה. טוב, חכמי דפתיה מחכה, אנחנו עשינו הסכם. הוא אומר שאחרי השבעה, אז הוא בא אליו בחלום. והוא אמר לו, תראה, אני יכול להגיד לך שהשכר של מי שמקיים, מי שעושה מצוות, מי שלומד תורה, השכר שלו גדול מאוד. להסביר לך כמה, אני לא יכול להסביר לך. אתה לא תתפוס, אין לך כלים. זה בגוף. אין לך, אתה לא יכול להכיל את זה. אין מספיק ג'יגה בשביל להספיק את ה... להכיל את העוצמה של השכר העצום של מי שיושב ולומד. הוא אומר לו, אבל רק שתדע, רק בשביל לסבר את האוזן, רק... אתה זוכר שהיו לפני כמה, היה לפני כמה שנים איזה זקן אחד שהיה במקום שאנחנו לומדים, היה מחלק קצת טבק לכל האנשים בשיעור שקצת יריחו והתעוררו, לא ירדמו. אתה יודע כמה שכר הוא מקבל על הטבק הזה שהוא היה מחלק לאנשים על זה? הוא רק גרם שהם קצת יהיו ערים ללמוד. זהו, הוא בעצמו, אתה לא מדבר על השכר של הלימוד והמצוות שלו. הוא רק היה מחלק להם קצת טבק. אתה יודע כמה השכר שלו? עין לא ראתה, אלוהים זולתך. אז עכשיו אתה מדבר על מי שבעצמו לומד? זה בכלל, אין לנו בכלל מושגים בזה. כל דבר ודבר שאדם יושב ועושה רצון השם יתברך, כל מעשה שאדם עושה, כל טרחה שאדם תורע, זה ודאי שזה שמור, הקרן קיימת לעולם הבא, וזה אין שום דבר שנעלם. אדם צריך לתפוס, והנה הימים הגדולים האלו שבאים לקראתנו, לחזק את עצמו. אם הוא יודע עוד מישהו, לפעמים יכול לתפוס עוד מישהו להביא לשיעור, יכול לתפוס עוד מישהו לחזק אותו בקריאת שמע שעה למיטה, לחזק אותו עוד בברכות, בחיזוק, יום, בעזרת השם, בלילי שישי, אז בימי השבבים, קדוש ברוך הוא יעזור שגם יהיה כוח להשתתף, אז בלילי שישי עושים פה גם את התיקון של בן ישחי, עם ספר תהילים שכוחו גדול, קדוש ברוך הוא יעזור, יקבל את התפילות שלנו ברצון, ויקרב את משיח, יקרב את זמן הגאולה, נשמח בעזרת השם, בביאת משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן. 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 אמ